בוא נעשה. נהיה חלוץ. נעשה 2 או 3. 2. 2? סבבה. הראשון. מה זה הקבוצה הזאת? לא מכיר? תתחיל. אני באירופה, אני תתחיל. מתחיל ביונייטד. בוא נראה. לך לפרמייר ליג. לך לפרמייר ליג. פה לוחצים, נכון? הנה. נשאר או נעבור? נשאר סבבה. אם אתה מקבל איזה 120 מיליון, אתה עובר. אני רק עד 6 מיליון, מה אתה רוצה ממני? זה עדיף לי לעבור לספרד. תעבור לספרד. עם הרבה יותר כסף, ברור. וזה הליגה יותר טובה מפרמייר ליג מבחינתי. להישאר בספרד או לעבור לגרמניה? גרמניה. סבבה. ואז תחזור לפרמייר ליג. אופה, איטליה, אינטר, 100%, ברור. איזה? בלב. מה אתה יודע אינטר? לא, אוהב אותה אבל. כמה? עזוב, מה זה משנה, אינטר. בגלל שרונלדו חיים בוסי שלי. די איך מגיע לבן אדם גרוע כמו אתה יודע מה שלי. הלוואי ריאל, להבין משם, לא. אין, אני שום תמים. זה להישאר באינטר כל החיים. עכשיו? מה זה? להישאר עם זה? נו, תביאו לקבוצה טובה. 2 מיליון. סר. ואז חפש את הכי הרבה כסף. כן, בוא נפרוש לכסף עכשיו. כמה? לא, 18. לא, נשאר במשהו, 19. עכשיו תדע כמה גולים. סבבה? בוא נראה כמה גולים. כמה משחקים. אחלה שחקן טוב אני. לא, זה אסיסט. 903! נו, דריר יותר ממסי. 83 צהובים. בינה אדומים. אחי, אני רמוס. ביר, תעשה צילום מסך ואז נעשה. יואו! 3 ליגת אלופות. ביר, תעשה צילום מסך. כמה מונדיאל? 2 מונדיאל. ביר, תעשה צילום מסך. ואז נבדוק מי עושה יותר טוב.